שלום וברכה. אנחנו נלמד היום על פרשת ויצא. פרשת ויצא פותחת בחלומו של יעקב אבינו. יעקב אבינו שבורח מעשיו אחיו, אחרי שיעקב כביכול לוקח ממנו את ברכתו. יעקב בורח ללבן ובדרכו הוא נעצר והולך לישון וחולם חלום. אני אומר במאמר מוסגר שבכלל עניין החלומות בסוף הבראשית זהו עניין מאוד מאוד חשוב ומפורט. ישנו את חלומו של יעקב שכבר נראה, יש את חלומו של שתי החלומות של יוסף, שני החלומות של פרעה, את החלומות של שר האופים ושר המשקים, ועניין החלומות הוא מפורט וארוך בספר בראשית, ונתמקד כרגע בחלומו של יעקב אבינו. יעקב אבינו, כמו שאמרנו, בורח מעשיו אחיו, והולך לישון וחולם חלום. בחלום המפורסם, כמו שאנחנו מכירים, הוא חולם ורואה סולם שראשו בשמיים, ורגליו מונחים בארץ, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. המלאכים שהוא רואה, אלו מלאכי ארץ ישראל ומלאכי חוץ לארץ. מלאכי ארץ ישראל שמלווים אותו בבריחתו ללבן, ומלאכי חוץ לארץ שמגיעים לקראתו ללוות אותו להמשך הדרך. כמו שהמדרש מספר, המלאכים של ארץ ישראל עולים בסולם ונעלמים, ומלאכי חוץ לארץ יורדים מהסולם ובאים לקראתו כדי ללוותו. באמת, פשר החלום הזה צריך באור, מדוע מלאכי ארץ ישראל עולים ונעלמים, ומלאכי חוץ לארץ יורדים ונשארים, למה אין חפיפה ביניהם? אפשר לבאר את זה על פי הגמרא במסכת שבת. הגמרא במסכת שבת מתארת את עמוד הענן ועמוד האש. עמוד הענן ועמוד האש שליוו את עם ישראל במהלכם במדבר, מתארת הגמרא שכל עוד עמוד הענן לא יסתלק, עמוד האש לא הגיע, הייתה ביניהם כל הזמן חפיפה. זה נכנס וזה יורד, אבל רק כאשר יש ביניהם חפיפה. עכשיו מתארת הגמרא את החפיפה ביניהם. אנחנו שואלים לגבי הסיפור של יעקב אבינו, מדוע מלאכי ארץ ישראל ומלאכי חוץ לארץ לא הייתה ביניהם חפיפה? מה עוד שבסוף הפרשה, כשיעקב אבינו חוזר לארץ ישראל, התורה כותבת במפורש שכפי שאני קורא בפסוק, ויעקב הלך את דרכו ויפגעו בו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר ראה מחנה אלוהים זה, ויקרא שם המקום מחניים. וכמו שרש"י מפרש, אומר רש"י, מלאכים של ארץ ישראל באו לקראתו ללוותו לארץ, והתורה אומרת ויקרא שם המקום ההוא מחניים, אומר רש"י, שתי מחנות של חוץ לארץ שבאו עמו עד כאן, ושל ארץ ישראל שבאו לקראתו. אומר רש"י במפורש שהייתה חפיפה בין מלאכי ארץ ישראל ומלאכי חוץ לארץ. אז אנחנו שואלים שוב, מדוע בחלומו של יעקב אבינו המלאכים לא היו בחפיפה, ופה בכניסתו לארץ המלאכים כן היו בחפיפה? בחפיפה, כמו שראינו אצל עמוד הענן ועמוד האש. אפשר אולי לבאר את זה, וכך ראיתי גם בשם משמואל שמפרש ומבאר, שכשיעקב אבינו מורח מעשיו לקראת לבן, יעקב עוד נמצא במצב אישי, בודד, מצב קשה. יעקב עוד לא פגש את המלאך, עוד לא קיבל את השם ישראל. יעקב עדיין נמצא מבחינת הכאב. אומנם הוא כבר קיבל את הבכורה, אומנם הוא קיבל את הברכה הגדולה והמכובדת מאביו יצחק אבינו, אבל יעקב עדיין אינו בבחינת ישראל. כשיעקב אבינו חוזר לארץ, הוא כבר חוזר עם שתי נשותיו, עם רחל ועם לאה ועם ילדיו ועם רכוש גדול. הוא חוזר אחרי שנים אומנם קשות מאוד אצל לבן, אבל הוא מגיע עם רכוש גדול. הוא כבר מקבל את השם ישראל, הוא נמצא במקום אחר לגמרי. יעקב נמצא במקום שבו הוא כבר ראוי וזכאי לפגוש את שתי המחנות של המלאכים, את המחנה של חוץ לארץ, את המחנה של ארץ ישראל. החפיפה ביניהם מבטאת את העוצמות של יעקב אבינו, את השם ישראל, ישראל ישר אל, יעקב אבינו שביכולתו להופיע את המשמעות האמיתית והעמוקה של עם ישראל, ישראל הישרים, ישראל שבכוחם להופיע את שם השם בעולם בצורה ישרה, בצורה שלמה. ולעומת זאת יעקב אבינו, יעקב כשמו כן הוא, שאחז בעקבו של עשיו, העקב שנמצא אי שם למטה, שאין בכוחו להופיע חיים שלמים. יעקב אבינו כשהוא חולם את החלום בתחילת הפרשה, הוא נמצא עדיין במצב נמוך יותר, במצב של בריחה, במצב שאין ביכולתו באמת לפגוש את שתי המחנות של שני המלאכים, כי הוא נמצא בעצמו במקום לא שלם ולא גדול מספיק, ואין ביכולתו להכיל את שתי המחנות.
וכשעם ישראל שנמצא במדבר, הוא נמצא שוב אחרי יציאת מצרים, אחרי שהוא הופך להיות עם, אחרי שקיבל תורה, ביכולתו להכיל בתוכו את שני סוגי ההנהגות המיוחדות של, וההשגחות המיוחדות של הקדוש ברוך הוא, עמוד ענן ועמוד האש.